כפר סבא משלימה מהפך, סמואל יבוא עם השער העשירי של העונה. בואו נראה את המהלך, מתחיל עם ישראל לויץ', הולך ללירה, סמואל יבוא תופס מקום, אף אחד לא שומר עליו, יציאה לא טובה של אג'י, השני במשחק הזה של יבוא, ועשירי העונה, שער יפה מאוד, עוד דקה אחת לסיום. עכשיו סמואל יבוא, אין הגנה לאשדוד, כריסטיאן גונזלס ינסה לעצור את יבוא, איזה שער! גדול, ענק, אדיר, סמואל יבוא, משלים שלושה, הוא מעניק לפועל כפר סבא, ניצחון סופר חשוב כאן באשדוד. באשדוד חיפשו את שער השוויון, הפקירו את ההגנה, וסמואל יבוא בקלאסה מקפיץ את הכדור מעל אג'י שנכנע בפעם הרביעית. כפר סבא משלימה את הניצחון. פיגור, והשאלה אם עכשיו בני יהודה מסוגלת לחזור למשחק הזה, ובינתיים זהו חיימוביץ' עם יבוא, איזו טעות של חיימוביץ', יבוא עם השני! 2-0 כפר סבא, אלי כהן לא מאמין שזה קורה לו, דקה וחצי בלבד אחרי שזרקו עשה כאן 1-0, יבוא מתנצל את הטעות החמורה של חיימוביץ' וקובע 2-0. הנה הכדור הזה של אוזן, מה קורה שם לחיימוביץ', יבוא פשוט מנער אותו ושם את הכדור השני ברשת של בני יהודה שמתפרקת. זה ההבדל בין יבוא לבין דוארטה. דוארטה מקבל ש... דקה 11, 1-0 להפועל כפר סבא, וכובש השער, סמואל יבוא! בהתקפה הקודמת, שנייה לפני ההתקפה של הגול הזה, ההגנה של נתניה חלמה, לא יודע, נדמה לי כזה קצת. שרואה את יבוע מצד שמאל ואת ישראל לויץ' מימין, הכדור הולך לישראל לויץ' שיכול למצוא את יבוע ואולי את כנפו, מחפש את יבוע, מוצא, ויבוע כובש 3-2 להפועל כפר סבא. איזה יופי של מהלך, איזה יופי של שער, יבוע תותח, תותח כדורגל מתוך הרחבה, מהאוויר, צריך לדעת כדי לעשות את זה, והוא מכניס את הרגל, הוא מכניע את שטראובר, ואם יש מילה מהפך, זה מהפך, מ-2-0 ל-2-3. אין שום ספק שזה מהפך גדול, יבוא כמו שחקן גדול, מקבל כדור על מגש אני רוצה לתת מחמאות לבחור הזה, קובי מויאל, שמחלץ את הכדור, מוצא את ישראל לויץ', וישראל לויץ' מחפש את יבוע, ויבוע מוצא את הרשת. מוצא אותו, והוא מוצא את הרשת. 5 דקות לפני זה בן לוץ קיבל כדור יותר טוב מהכדור הזה. יומיים. הוא היה לחוץ לפני המשחק, הוא היה שקוע בתוך המשחק, הם הגיעו מוקדם מאוד לכאן.
כנפו עכשיו ישרק מאחור. הנה המסירה של הגבור ליבוא, ושוויון! 1-1 מוצדק! סמואל יבוא מקבל מסירת עומק שחותכת את כל ההגנה של הפועל תל אביב. ג'וליוס הגבור עם מסירה נהדרת, משאיר את יבוא, ויבוא עושה שוויון אחד. תראה את המסירה, בוא נראה איך נבדל. אין נבדל, אין נבדל. מנצור הורס את הנבדל של הפועל תל אביב, וזה משאיר ליבוא המלאכה קלה ופשוטה. דיברנו על צדק וכדורגל, קיבלנו אותו. שער מוצדק ביותר, פועל כפר סבא, פעולות נכונות, אמרנו, שלוש אפשריות, או לבעוט לשער, או דרך דאבל פאס. הנה פעולה, נוסף.